שלום לכל מי שצופה בנו ברשתות החברתיות, שלום לכל מי שמאזין לנו בספוטיפיי, ברוכים הבאים לעוד פודקאסט מבית היוצר של בית בן גוריון, תודה שאתם איתנו. פודקאסט קצת אחר היום, נכון? פודקאסט שבעצם המוטיבציה אליו היא תולדה של הרבה מאוד אנשים שמגיעים לכאן בבית, במיוחד בתקופה האחרונה, ושואלים אותנו שוב ושוב, אז מה בן גוריון היה אומר ומה בן גוריון היה עושה? ננסה לראות אם יש לנו תשובות. אורי, אתה איש התקשורת, ואתה היועץ, ואתה גם היועץ שלנו, ואתה גם מי שמביא לכאן את הידע ההיסטורי שאיתו ננסה לענות על השאלות. בוא נתחיל. יאללה, בוא נתחיל. אז לרוב אני ואתה די מסכימים שלא נכון לנו לענות במקומו, ושלא נכון, יש הקשר היסטורי וקשה מאוד לדעת, ואנחנו גם לא אוהבים להכניס לפה שלנו את דבריו. והחלטנו היום, נכון, לאתגר את עצמנו קצת. לא לומר באופן מפורש מה בן גוריון היה אומר או עושה, אבל כן לנסות לראות אם יש משהו, אם איזשהו מסד או בסיס, שמתוכו אפשר ללמוד משהו, וגם זה מאוד בזהירות, נכון? אני מסכים איתך לגמרי. יש, כשבאים לדון בשאלה מה בן גוריון היה אומר, מה בן גוריון היה עושה, כפי שאמרת, אחד, אי אפשר לשאול שאלות היסטוריות בכלל, בפרט שאלות סביב בן גוריון, מה היה קורה אילו. דבר השני שצריך לזכור זה את מרחק הזמן והמימד. המימד שבו בן גוריון התמודד עם סוגיות פנימיות, צבאיות ומדיניות, גיאופוליטיות, הן שונות בממד הזמן מהיום. אי אפשר להשליך, הוא היה מה היה עושה ככה וככה, זה ממש לא נכון. הדבר השלישי, שאחרי שאמרנו את כל זה, בוא נאתגר, אי אפשר גם להתעלם מזה לחלוטין. מסכימה. בן גוריון, כמו כל המייסדים, אבי האומה, אבות האומה, דור המייסדים, הניחו פה בכל זאת יסודות שמהם צריך ללמוד ובדרכם צריך ללכת. כמו מפת דרכים שבהם יש שבילים שהם שבילי זהב, שמהם אסור לצאת מהם. ובשבילים האלה לפעמים אנחנו יכולים לחשוב בשביל הזה איך צריך ללכת או מהו השביל הנכון לבחור, ועל זה אני חושב שצריך למקד את השיחה. אז אני אגיד עוד הערה אחת, אנחנו תכף יוצאים ככה בעקבות השבילים האלה ומנסים ללמוד מהם משהו. אני מחזקת ומעלה את דבריך, ואומרת שקודם כל יש הקשרים היסטוריים, פוליטיים, גיאוגרפיים, בסדר? מעצמות וכו'. אני גם אגיד שיש גם הקשרים ערכיים, מה שנתפס בעינינו היום, אם תחזור רגע אחורה, סט הערכים הוא אחר. דברים משתנים, הסוציולוגיה עושה את שלה. קשה מאוד לבחון גם בהקשרים האלה, בסדר? את מה בן גוריון היה עושה ואומר, נוכל לדבר במושגים של פמיניזם, איך הוא היה נראה אז, ויש לו עוד הרבה מאוד דוגמאות, בוא נצלול ונתחיל ללכת בשבילים. נראה לי שנתחיל מאחד השבילים המאוד מרכזיים שבן גוריון מניח פה כבר מההתחלה, והוא יחסי ישראל ומעצמות, ובאופן ספציפי ישראל ולפחות מעצמה אחת גדולה שצריכה להיות לידינו. הוא מבין את זה מהר מאוד, אגב הוא גם עושה בחירה מאוד ברורה בין רוסיה לארצות הברית, אבל זה משהו שיושב לגמרי בתחתית, נקרא לזה רגע, כעקרון מאוד מאוד ברור, כמעט לאורך כל שנותיו, כאיזושהי תפיסה מאוד ברורה. אני אתחיל פה בשורה התחתונה. בשורה התחתונה, דוד בן גוריון עוד לפני קום המדינה, עוד מראשי תקופת הציונות, תמיד אנחנו רצינו מעצמה עולמית תומכת. בשורה התחתונה, מדינת ישראל הצעירה, עוד בתקופת היישוב שהוא רק נבנה כאוטונומיה והופך למדינה, צריך מעצמה תומכת. אחרי זה בן גוריון מיישם את זה, הלכה למעשה, כבר בימי קום המדינה. מוטי גולני כותב בספרו הנפלא, תהיה מלחמה בקיץ, וגם אומר את זה בהרצאותיו, אנחנו חייבים לתת פה את הקרדיט, שבשנת 52 נוחתת בחיפה ספינה, וממנה יוצא מפקד בריטי, דומה לסר אלן קנינגהם, הנציב האחרון, עולה על מכונית שחורה ונוסע לירושלים לפגוש את בן גוריון. חוזר? בארץ פורצת שמועה שהמנדט חוזר. וזה לא התקבל בתוגה גדולה. אמרו, יש פה בעיות כלכליות קשות, גל עלייה, אולי באמת צריך להחזיר את המנדט. רק שזה לא היה סר אלן קנינגהם, זה היה קצין בחיל הים המלכותי, שדיבר על אפשרות שבמלחמת עולם שלישית, ישראל תעמוד לצד הבריטים, צריך לזכור, היה מלחמת קוריאה, לא ניכנס לזה, מלחמת עולם שלישית הייתה ברקע. ובן גוריון ענה לו, בשפה שרק בן גוריון ידע לדבר איתו, אמר לו, הלירה שלנו, המטבע שלכם. המלכה שלנו, המלכה שלכם. מה הוא מתכוון לומר? אנחנו מוכנים יחד.
להיות חלק מחבר העמים הבריטי. בן גוריון כל הזמן מחפש מעצמה לצידו. זה לא במקרה שחמש שנים לאחר מכן, במבצע קדש, כבר בריטניה וצרפת הם מעצמה מדרג שני אמנם, אבל תומכת במדינת ישראל. וזה עוד יותר לא מקרי שבסוף מלחמת קדש, ותכף נדבר על השלכה של סיום של מהלכים צבאיים, בן גוריון הופך את ההישג הצבאי ב-56 להישג מדיני ברית עם ארצות הברית. זאת אומרת שתמיד צריך מעצמה מדרג ראשון שתתמוך בנו, ואם לא שתהיה מדרג שני. זה בעקרונות תפיסת הביטחון הלאומי של בן גוריון. רגע, אז אתה, זה ברור, זה בן גוריון נורא נורא ברור, אתה אומר, ברור עוד ככה, כשהוא רק עושה את הניצנים הראשונים שלו כמי שיהיה מנהיג היישוב, ברור שצריכה להיות לידינו מעצמה. אם אפשר דרג א', אם אי אפשר דרג ב', אבל מישהו צריך להיות לידינו, אנחנו מדינה קטנה וגם אז מאוד מאוד צעירה. אני קופצת להיום. אז מה בן גוריון היה אומר ועושה, אנחנו ארצות הברית, לחצים, אנחנו, יש דברים שמאוד מזכירים, אתה יודע, גם בן גוריון עמד שמה בלחצים די רציניים מול האמריקאים, בטח ערב הכרזת המדינה. אז בוא לא ניפול לכללי מה בן גוריון היה אומר. אבל בן גוריון הוריש לנו את העניין של מול הסכנות הקיומיות שניצבות למדינת ישראל, היו אז ויש היום, חייבים תמיד שתהיה בת ברית. אנחנו לא עושים כל מה שבת הברית אומרת לנו, אבל אנחנו מתחשבים בדעתה ולא מערערים את הברית איתה. זה כמו שישראל תמיד צריכה מחסן נשק אחד גדול. היום למדינת ישראל, בכלל בעולם, אין אפשרות אחרת מברית עם ארצות הברית. זה לא שיש אלטרנטיבה אחרת שעומדת. והסכנה שאנחנו מערערים את הברית עם ארצות הברית, בתוך התערבות, בתוך מערכת הבחירות שלהם, באמירות חסרות אחריות שיוצאות מהקבינט שלנו ומהממשלה, בעליבות במדברים לנשיא ארצות הברית, גם אם הוא מפשל בטלוויזיה, העליבות שבהם מרשים לאנשים לפגוע בו, זה דברים ש... לא היו עוברים את בן גוריון. לא היו עוברים את בן גוריון, אבל הוא גם הנחיל את זה הלאה. לא מתעסקים עם זה בכלל. יש הרבה שאלות למה בן גוריון ב-63 פורש לשדה בוקר בפעם האחרונה. זה יכול להיות בגלל מגוון של סיבות, כנראה שזה גם מגוון של סיבות. אחת מהן, כי הוא לא רצה למתוח עד הסוף את הקצה של המערכת יחסים עם ארצות הברית בנושא הגרעין. אם אני צריך ללכת כדי לשמור על הברית, אני אלך. וגם כדי לכתוב את כל זיכרונותיו, אבל זה עוד סיבה. תמיד אוסף של סיבות, אבל עוד סיבה אחת. לא מערערים את מקומה של בת הברית. צריך גם להבין על מה אנחנו מדברים פה. כל חיל האוויר הישראלי, בעצם זה חיל האוויר אמריקאי. ואנחנו קונים אותו מכספים של מייקל בניו ג'רזי או בלוס אנג'לס. זאת אומרת, שלם המיסים האמריקאי, הוא זה שבונה את חיל האוויר הישראלי, וזה לא שיש אלטרנטיבה לבנות חיל אוויר תוצרת כחול לבן. אי אפשר. זאת אומרת, אפשר להיות צפון קוריאה. גם היום הנשקים שלנו בסופו של דבר לא כולם, לא כולם, אבל הנשקים האסטרטגיים... אנחנו זקוקים לארצות הברית. אבל לא מדברים על מה שזה מביא לאזור, שזה עוד משהו שבן גוריון מאוד מאמין. בן גוריון בהתחלה רואה את איראן, שהיה לה זיקה חזקה למערב, לאחר מכן את טורקיה עם מהפכה חילונית, כמדינות יציבות שישראל יכולה להתכתב איתן, וגם עשינו על זה פעם סדרה בבית, בן גוריון והעולם. אבל בן גוריון כל הזמן מחפש את שיתופי הפעולה האזוריים. ואי אפשר להגיד... זאת אומרת, עם לבדד ישכון. לא, עם לבדד לא ישכון. הוא צריך את הבריתות. מה הם המחירים של הבריתות? אפשר לדבר עליהם. אבל לא מעמידים אותם בספק. לא מעמידים אותם בסימני שאלה. אז מה בן גוריון היה אומר? אני לא יודע. מה בן גוריון הנחיל לנו? לא מעמידים בסימני שאלה את עקרונות הביטחון. שומרים טוב, טוב, טוב על יחסים טובים עם המעצמה של היד. אני רוצה שנצעד בעוד שביל. ואת השביל, על השביל הזה התווכחנו כבר רבות בעבר. אני יכולה לספר ככה למאזינים ולצופים שחלק מהמוטיבציות לפודקאסט הזה היו במסגרת שיחת חולין שלי ושלך. שנינו ככה מלחמה, אנחנו מדברים ומנתחים את הסיטואציה, ובאיזשהו שלב אני אומרת לך, תשמע, ב-73, כשבאמת המדינה פה הייתה במצב מאוד מאוד, מבחינה הישרדותית, אנשים הרגישו שסוף העולם קרב, אני לא חושבת שבאותו רגע הם יכלו לדמיין שב-77 יפרוץ פה שלום.
ואני תמיד מזכירה את זה לעצמי, כי אנחנו נמצאים ברגע מאוד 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 קשה במצב, במציאות בישראל, אבל אני אומרת לעצמי, רגע לפני, אולי אני לא מצליחה לדמיין פה, שאז הם לא הצליחו לדמיין את מה יכול להיות פה בעוד שלוש שנים. על איזה שביל בעצם אני מדברת? אני מדברת על השביל שאומר, הישגים צבאיים חייבים תמיד להיות בסיס לאיזושהי מדיניות או ניצול הזדמנויות מדיניות שיביאו בסופו של דבר גם לאיזושהי פריצת דרך מדינית. אם לא, אין יותר מדי משמעות למלחמה הזאת. היא קשה והיא לא טובה, אבל באמת צריך לנצל את ההזדמנות שהצבא מייצר. זה עוד שביל, הייתי רוצה רגע שתגיד לי מה אתה חושב לאור זה שבן גוריון היה ככה אומר ועושה. אני יודעת שאני מאתגרת אותך עם כן, זה. כן, את מאתגרת אותי. אז עוד הפעם, מה בן גוריון היה עושה הוא אומר קשה, אבל מה בן גוריון הנחיל? בן גוריון כל הזמן חשב, וזה היה ויכוח גם בדרך לסוף מלחמת העצמאות, בואכה מלחמת קדש. אפילו השיחות שהתקיימו על הספות האלה, במקום שאנחנו נמצאים ערב מלחמת ששת הימים, זה מה נעשה עם הניצחון, לאן ניקח אותו. ב-48 בן גוריון לוקח את הניצחון הצבאי הגדול, באמת ניצחון צבאי גדול ומרשים, הוא לוקח אותו להתיישבות ועלייה גדולה. ב-56 הוא לוקח את הניצחון הצבאי, שהוא גם ניצחון צבאי מרשים במלחמה יזומה, נדבר תכף על מלחמה יזומה. הוא לוקח את זה לברית אסטרטגית עם ארצות הברית, ובניין הכוח של צה"ל, בניין כוח שבא לידי ביטוי 10 שנים אחר מכן, 9 שנים לאחר מכן במלחמת ששת הימים. אסור לבלבל בין היסטוריה לזיכרון. הזיכרון הקולקטיבי, מה שנקרא בהגה שלנו מיתוס, אומר זה שבלי מלחמת יום כיפור לא היה פורץ השלום עם מצרים. קודם כל, כנראה שהשלום עם מצרים כן היה פורץ, מכיוון שכבר התחילו תהליכים. בן גוריון בורא את התהליכים האלה עוד עם טיטו, שהיה עמד בראש האימפריה היוגוסלבית, וצ'אוצ'סקו שהיה נשיא רומניה, למגעים מול נאצר. זה ממשיך למגעים קצת יותר מתקדמים שלוי אשכול, אחרי זה גולדה מאיר, מתחילים אותם כבר לפני המלחמה. זה ממשיך להסדרי הביניים שרבין עושה אחרי מלחמת יום כיפור, וזה הפינאלה, זה שלם, וזה מגיע לפינאלה אצל בגין ב-77, ותחשבו מי האנשים שהם מעורבים בסיפור. בגין הוא חבר בממשלת האחדות. אריק שרון חוצה את התעלה. דיין, שהוא שר חוץ, לפני זה הוא שר הביטחון. עזר ויצמן הוא גנרל בכיר בצבא, סגן הרמטכ"ל ב-67. זה אנשים שמעורבים במהלכים הצבאיים, ואך טבעי שאחרי זה הם ממשיכים הדרך למהלכים המדיניים. לכן צריך להסתכל על היסטוריה כציר של זמן, ולא כנקודה אחת שבה הכל מתחיל ונגמר. בן גוריון ברעיון מדהים שהוא נותן לערוץ הראשון, הערוץ היחידי בשנת 70, הוא אומר, תוך 10 שנים יהיה שלום עם מצרים. בשנת 78 באמת נולד השלום עם מצרים. בן גוריון, היכולת שלו הייתה לראות למרחוק, להבין שאתה לא מדבר רק כאן ועכשיו, אלא בפרספקטיבה של זמן, וככה אני חושב שאנחנו גם צריכים לשפוט את המהלכים הצבאיים שקורים עכשיו. אנחנו נתונים במלחמה מאוד קשה בעזה ומלחמה בצפון. אני כן חושב שאנחנו שומעים היום, אני קצת מעריך בתשובה שלי, אבל בכל זאת, אנחנו כן שומעים היום על זה שיהיה כוח רב ערבי שישלוט בעזה. אני חושב שאפשר להבין שבשנים הבאות, וקשה לחשוב 10 שנים קדימה, אבל תסתכל על התהליכים שקורים, ברור שבעזה יש שלטון אחר שהוא לא רק חמאס. זה ברור שישראל הולכת למהלך שהוא יהיה אקט צבאי של הכרעה מול החיזבאללה ומול איראן. אני לא יודע לומר מתי זה בדיוק יקרה, אבל ברור שבציר הזמן אנחנו הולכים למקום הזה. אבל אתה כן יכול לומר, אם אפשר להגיד, ושוב, בזהירות ובעדינות, זה היה העיקרון. מלחמה היא לא לשם מלחמה, היא כדי לייצר הישגים שמתוכם יוכלו להיוולד הישגים מדיניים. חד משמעית, אני מסכים עם זה. אני חושב שגם בן גוריון אמר את זה לדרג הצבאי שהוא רצה להמשיך. הוא אמר להם, יש לדברים האלה גבולות. אנחנו יכולים לכבוש את כל מדבר סיני ב-48. אנחנו יכולים לכבוש את כל הגדה. אנחנו יכולים גם לכבוש את עזה ב-56. בן גוריון לא רואה לזה תכלית מדינית, אז הוא מסוג משטחים שהוא לא רואה בהם תכלית מדינית. הוא בהחלט היה אומר לצבא, מה שאומרים, מה יהיה ביום שאחרי? הוא אומר, תסרטטו את היום שאחרי. לא בטוח שהוא מקבל את מה שהוא אומר. אבל תסרטטו את היום שאחרי. בוא נדבר רגע על מלחמה יזומה. זה מושג שככה הזכרנו על הדרך, אבל אני חושבת שיש לו חשיבות מאוד מאוד גדולה. עוד לפני זה אני רוצה רק לסגור איזו עוד פינה. יאללה. אומרים, עד כמה הצבא מתערב בעניינים המדיניים?
בן גוריון, לאורך השנים, הוא רצה גנרלים שמאתגרים. הוא ממנה את דיין להיות רמטכ"ל, אומר לו שרת, הוא יביא למידון הצבא. זאת אומרת, הוא יהפוך את הצבא לצבא יותר מדיני. זה לא מופיע לבן גוריון. זאת אומרת, מנהיגים צבאיים שיש להם ראייה מדינית זה לא דבר פסול. אתה לא חייב לקבל, אפילו אסור לקבל את כל מה שהם אומרים, כי התפקיד שלהם הוא צבאי. אבל התפקיד של גנרלים זה לא רק להניע חטיבות ואוגדות, אלא גם להבין את ההשלכות של הדבר הזה ולהמליץ על זה לדרג המדיני. אני מסכימה איתך לחלוטין. אני חוזרת רגע אחורה לסיפור של מלחמה יזומה. בסדר? שאגב, מאוד רלוונטי לימינו. אני מניחה שעולה בהרבה מאוד פורומים, כן או לא. בן גוריון לא פחד מהאירוע הזה שנקרא מלחמה יזומה. להפך, אני חושבת שאם הוא רואה איזשהו אינטרס שהמלחמה היזומה יכולה לקדם, אז אנחנו רואים את זה ב-56. היו הרבה מאוד המלצות שאמרו לא לצאת לדבר הזה. הוא מתחבט ומתלבט, אגב, כאן בבית הזה, ובסופו של דבר מחליט ללכת על זה, כי הוא מבין איזה משמעויות או איזה רווחים יכולים להיות לדבר. מה אתה חושב שבן גוריון, שוב, אני כל הזמן נזהרת, אבל אני חושבת שזה כן עיקרון שהוא שם לנו, מה אנחנו יכולים ללמוד מזה על היום? אני חושב שזו סוגיה מעולה שאת מציפה אותה, בעיקר בנקודת הזמן של השיחה. כי דיברנו קודם על ההישגים הצבאיים ועקרונות היסוד שבן גוריון שם. המלחמה היזומה שבן גוריון נותן לה אור ירוק ב-56, הוא כל הזמן שם את האופציה הזאת, היא מתחילה בסוגיה עוד איך מבטיח את ביטחון ישראל לדורות. זאת אומרת, אחרי 48, אחרי הניצחון הגדול, בן גוריון אומר, יהיה סיבוב שני. יהיה סיבוב שני. מה תכליתו? להגיע לגבולות שאפשר להגן עליהם והסדרים מדיניים. זאת אומרת שבן גוריון תומך במלחמה היזומה, הוא כבר חושב במושגים מדיניים. אני אומר יותר מזה. גם מלחמת העצמאות, ובבית הזה אנחנו יושבים, אוהבים לספר, כל מי שהיה נוכח לשמוע את זה מבן גוריון, כמו מיכאל בר זוהר ואחרים, שמספרים שבן גוריון בחדר הזה ניהל את הסמינר קקל. את סמינר קקל, שהיה בבית קקל, וסמינר הביטחון, שבעצם הוא אומר לצבא, תתכוננו למלחמה גדולה. תתכוננו לפלישה של צבאות ערב, תפסיקו להתעסק ב-46 וב-47 רק עם... זה כבר לא יהיה... זה כבר יהיה מדינות פולשות. אבל גם בן גוריון, כשהוא רואה את המלחמה הגדולה, והוא מכין את המלחמה הגדולה, היא כדי לקבוע גבולות שיבטיחו את עצם קיומה של מדינת ישראל, להפוך אותנו מיישוב למדינה. וב-56 הוא רואה את זה להבטיח את הסיבוב השני ביתרון שלנו, הסיבוב השני אחרי 48. זאת אומרת, השאלה המדינית כל וגם הזמן... וגם שאלת הגרעין, הוא צופה קדימה את הגרעין. וגם שאלת הגרעין היא קשורה לשאלה המדינית, מכיוון שהוא אומר, איך אני מייצר הרתעה שתבטיח את העם היהודי לשנים. זאת אומרת, ההסתכלות תמיד צריכה להיות יותר גדולה. בעניין הזה אני חושב שהחברה הישראלית קצת פספסה, אולי כולנו, שלערך שנים אמרנו, אין שלום רע ואין מלחמה טובה. יש מלחמה טובה. כי לפעמים מלחמה היא טובה, היא טובה מאסון גדול. אם ברצועת עזה לאורך השנים, והיו פה ויכוחים בתוך הבית עם מיטב המוחות, אנשים, מיטב האנשים, שגם דעתם היא דעתה דעה רצינית וחשובה. אתה לא יכול לאפשר לאיום כל כך גדול לשבת על הגבול שלך מבלי לפעול. וראינו לאן זה יכול להתפתח, וזה גם מרפרר למה שיכול להתפתח בצפון. אבל עוד הפעם, למה אמרתי שהסוגיה היא כל כך חשובה ויפה שאת מעלה אותה? כי גם פה בת ברית תומכת היא חשובה. ערב 56, אני חושב שזה גם הזדמנות שאולי באוקטובר נעשה משהו גדול בנושא קדש והמלחמה היזומה. ערב 56, הבריטים והצרפתים שאנחנו קורטים איתם ברית אומרים, אתם לא מתעסקים עם הממלכה האשמית. זה זכר לימים האימפריאליים שהיו פה. זאת אומרת, תעלת סואץ ונאצר, יש לנו סיבה לשתף איתכם פעולה. זה ההבדל בין אינטרסים משותפים לאינטרסים נפגשים. לפעמים האינטרסים של מעצמות, מדרג 2, אפילו מדרג ראשון, עם מדינה כמו ישראל, יכולים להיפגש. הם לא הופכים להיות משותפים. לכן אנחנו תמיד לא צריכים לראות האם יש הזדהות מוחלטת. אבל יש חפיפה בחלק מהאינטרסים. אני מסכים איתך. יש משפט יפה שאמרו שדגול היה מנהיג גדול, גנרל גדול ואנטישמי קטן. זה לא הפריע לבן גוריון לשתף איתו פעולה. בסדר, אז הוא היה אנטישמי קטן. וראינו ערב 67 שהוא מתנער מהברית הגדולה עם ישראל.
אבל זה היה מספיק בשביל לבנות פה צבא מספיק חדיש, כדי שיכריע חמש צבאות במדבר. זה חלק גם מהפרגמטיזם הבאמת מאוד מאוד מיוחד ושמאוד מאוד מאפיין את בן גוריון. שאגב, שילומים, גם זה כאן, ההחלטה התקבלה כאן, זה אולי השיא של השיאים של הפרגמטיזם שלו. זה הרגע שבו אני חייב לצאת מהפרוטוקול של השיחה ולהגיד לך, אי וואליק, פרגמטיזם זה בן גוריון במיטבו. אתה לא משחק עם העקרונות של הביטחון בגלל שיקולים אחרים, ואתה תמיד תהיה פרגמטי, מה שתמיד אוהבים להגיד, טובת המדינה מעל הכל. ובן גוריון ידע לשתף פעולה עם האויבים הכי גדולים כשהוא חשב שטובת המדינה מעל הכל. לפעמים אגב, גם אם הוא הפסיד על זה מבית, סתם אפרופו השילומים וה... אתה יודע... בן גוריון הפסיד... זאת אומרת, שיקולי הרווח וההפסד שלו... היו אחרים. היו אחרים, הוא לא... זה לא שהוא היה פוליטיקאי. בן גוריון לא היה טבעוני בפוליטיקה. הוא ידע לעשות הון פוליטי מכל דבר. וזה בסדר, בסוף הוא היה פוליטיקאי, אבל זה חלק מהעניין של המדינאות, זה לעשות גם פוליטיקה. יאללה, עוד שביל? עוד שביל. עוד שביל. יחסי דרג מדיני, יחסי דרג צבאי. בוא נדבר על זה קצת, כי יש לו אג'נדה של איפה הקו, של עד מתי אפשר להתערב, אבל אני כאן מזכירה לך, ואני מזכירה לנו ולצופנו, זה קונטקסט שנראה לי שמאוד מאוד חשוב שנניח אותו כאן, כשאנחנו הולכים לדבר על יחסי דרג מדיני, דרג צבאי, הצבא שונה לגמרי. הגודל שלו, ההיררכיה שלו, זה צבא אחר. אז כשאנחנו מדברים על העיקרון הזה, שוב צריך לזכור שמה שקורה היום לא בהכרח מתכתב עם המציאות ההיסטורית של אותם ימים. אבל בוא נלך על השביל הזה בכל זאת. מה בן גוריון מרשה לעצמו ולא מרשה לעצמו בסיפור של יחסי דרג צבאי, דרג מדיני? כי זה משהו שמאוד בוער היום. האמת, לפני שעשינו את הפודקאסט, לא ידענו עד כמה נצליח לפתח את הנושאים, ואני חושב שכל סוגיה פה עולה על השנייה ברמת החשיבות שלה. בן גוריון היה מתח לקצה האפשרי את היחסים שלו עם הגנרלים. לקצה. מאיך צריך להיראות הצבא, למרות שהוא בעצמו מעולם לא היה אפילו לא חייל משמעותי. וקלה במה הם האתגרים, אתגרי המלחמה, ומי יפקד עליהם. הוא מותח לקצה, הוא לא קורא איתם את החבל אף פעם. אפילו ב-48 שיש מרד הגנרלים, ערב ההפוגה השנייה, זה רק עד הקצה. הוא אפילו מהם בהתפטרות, אבל הוא לא לוקח, הוא לא באמת מפרק את המערכת. יש לי איזה זיכרון לזה שהוא שולף את שרון, נכון? זה שנים אחרי. הוא כן שולף. הוא אוהב את היוזמה של שרון, הוא רק אומר, אם הוא היה מצליח להתגבר על הנטייה שלו, לא לומר אמת, היה יותר טוב. אבל הוא כן לוקח אותו בשביל להתייעץ איתו, שולף אותו מבפנים. כן, אבל... כן, נצא רגע מההיסטוריה, כי אני מרגיש שבסוגיה שלך את רוצה לדבר על ימינו אנו, ואולי אחרי זה נלך לעניין ההיסטורי. בן גוריון לא קורט את הענף הצבאי. קודם כל הוא מעריך מאוד, שכגידים שהוא מעריץ את הגנרלים שלו. זה חשוב מאוד. שתיים, הצבא הוא צבא העם, לא רק ברמת הגיוס, אלא בתפיסה מי תדע כל הם עברייה, ועד כמה הצבא הוא חשוב. עכשיו, הצבא במדינת ישראל הוא גם אתוס והוא גם מיתוס, ואי אפשר לאחד את הציבור רק סביב באים להרוג אותנו. אתה צריך גם סביב גבורה, סביב מעשים לאומיים. וגם צריך להגיד שבסוף בצבא באמת משרתים כולם. אין מישהו שלא מכיר משפחה שהבן שלה, שהחבר שלה שהוא מגויס והוא חרד לגורלו. כל הרבה יותר קטן. אבל בן גוריון תופס את העניין הזה ותפיסת צבא העם וצבא אחד ונשק אחד, משם זה מגיע. הוא לא נותן לשחק עם זה. אפילו שהוא רוצה לגרום לרמטכ"לים שלו להתפטר, הוא מאפשר להם להתפטר. הוא לא זורק אותם. הוא לא יוצא כנגדם, והוא לא מכה אותם בציבור, וזה דבר מאוד חשוב. הוא שומר על הצבא. אפרופו, חלק מהבן גוריוניזם הזה נשמר גם אחרי הכישלון הגדול של 73, שלא תמיד יודעים להגדת כמה הכישלון הצבאי בתחילת המלחמה ב-73 הוא היה גדול. גדול. בתחילת המלחמה, אחרי זה יש הישגים צבאיים גדולים, אבל אחרי המלחמה חלק מה שוועדת הגרנט והממשלה עושה מאוד שומרת על הצבא. זה חלק מאותם עמודי תווך שבן גוריון השאיר. את יודעת, לאורך שנים, בדור שלי ושלך, אומרים, פרה קדושה, מותר לשחוט, אסור לשחוט.
צבא תמיד היה משהו שלא נוגעים בו. נכון, ופה אני חושב שבחודשים האחרונים הרבה פעם עוברים את הגבול. עוד פעם מזלזלים ברמטכ"ל, מזלזלים, כל אחד הוא ראש אמ"ן, כל אחד הוא... גם ברמה אישית, השיחה שם לא תמיד... נכון, מצד שני צריך פה גם להגיד שהצבא הרשה לעצמו בעשורים האחרונים לעשות... כברה דרך צעד קדימה, זה עוד הפעם ממד הזמן. אני לא יודע אם בתקופה של בן גוריון גנרלים היו יושבים בפאנלים ובערבי עיון ומרשים לעצמם בצורה כל כך חופשית. עכשיו, שאתה מדבר בצורה כל כך חופשית כמה אתה חזק, אתה מקבל אז... בסוף מכה כל כך חזקה, אז זה מזמין גם את הביקורת. זה עניין מורכב, אבל למה הותיר לנו בן גוריון? בן גוריון הותיר לנו את זה שמותר לדרג מדיני. מותר לדרג מדיני לעשות סדר בצבא, מותר לדרג המדיני לקרוא לסדר את הצבא, בדרך כלל תשאיר את זה רחוק מהוויכוח הפוליטי והציבורי. הצבא לא נכנס לוויכוח הפוליטי עד כמה שאפשר. אני גם אגיד שאני חושבת שאם יש עוד קונטקסט שמשפיע על הדבר הזה, שאולי היה הרבה פחות נוכח בהיסטוריה, זה כל הסיפור של תקשורת, הכל שקוף, כל מילה שנאמרת בכל מטבחון או קבינט, מיד כל תרבות ההדלפות. אני מניחה שהיו גם, בסדר? אני חושבת שאנחנו היום חשופים הרבה הרבה יותר, ואז מן הסתם יש גם השיקול של איך זה נראה מבחוץ ואיך אני יוצא החוצה, או השיקול היחצני הוא נהיה חלק מהסיפור. אני אגיד לך על זה משהו, תראית ב... אתה אומר לי, זה כאיש תקשורת? גם כאיש תקשורת וגם כיועץ פוליטי. יש משהו במנהיגות, תמיד כשבאים אליי לפני קליינטים, לפני בחירות, אומרים לי, יש לו סיכוי, אין לו סיכוי, אני אומר, יש לו, אין לו אינסטינקטים מנהיגותיים. אינסטינקטים מנהיגותיים זה משהו שקל לזהות. בן גוריון חי בתקופה שלא היה טוויטר ולא היה פייסבוק ולא היה רשתות חברתיות, לא גילינו פה כלום לאף אחד. נתן לך דוגמה אבל של תפיסת אייכמן. כשבן גוריון נכון. מבשרים לו שאייכמן נתפס, הוא עוד לא בטוח ב-100%, והוא מפחד מתופעת הפייק ניוז והרצת השמות. הוא קולה את הממשלה בכנסת, כדי שאף אחד לא ירוץ לכתבים, כבר היו כתבים פרלמנטריים, לא ירוץ ויספר להם, עד אשר ידע שהמידע הזה הוא סופי, והוא בעצמו יבשר על זה במליאת הכנסת. לבן גוריון היו כלים אינסטינקטיביים, מנהיגותיים, שהוא ידע להתמודד עם תופעות כמו הדלפות, כמו עודף ברברת, כמו רב סרן שמועתי, הוא ידע לטפל בזה. אז אני לא יודע עוד הפעם מה הוא היה עושה היום, אני לא יודע, אבל לו בן גוריון היה בין התקופה, האינסטינקטים המנהיגותיים שלו היו מאפשרים לו להשתמש טוב יותר בכלים שהם כלים טכנולוגיים וורבליים. בן גוריון לא היה נועם גדול, אבל היה לו יכולת לגייס את האומה. הוא ידע לגייס את האומה ברגעי משבר. כשהוא אמר שמשהו חשוב, כולם האמינו לו שזה חשוב. אני חשבתי שאתה תיקח את זה עוד צעד קדימה, אם נגענו במשפט אייכמן, בסוף הוא גם מהנדס, אפרופו תקשורת, איך זה ייראה, איך זה יישמע, ומה יישאר מהסיפור הזה, מה תהיה התהודה שלו, ואיזה נרטיב ייווצר. הרי בן גוריון הוא אדריכל של המדינה, אבל הוא בעיקר גם אדריכל של נרטיבים, ובהקשר הזה הוא מבין את הסיפור של הנראות, של מה יישאר מזה, של איזה סיפור יסופר אחרי, ובאמת מהנדס שם חלק גדול מהדברים. אבל אני מחזירה אותנו רגע אחורה. כשדיברנו קודם על יחסי דרג מדיני וצבאי, היה שלב שבו אמרת מושג שאני מאוד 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 אוהבת. עם אחד, צבא אחד, נשק אחד. זה הרמה שאני חייבת לקפוץ עליה ולדבר קצת על תפיסת הממלכתיות של בן גוריון, שיש לה לדעתי אחיזה או משמעות גם בסיפור הביטחוני. אי אפשר לנתק בין הדברים. התפיסה הממלכתית של בן גוריון היא תפיסת אב, והיא מחלחלת, לא משנה לאן, מה תבחר להסתכל עליו במסגרת המעשים של בן גוריון. ואנחנו מבינים שבסוף בן גוריון מבין את הקשר בין חברה חזקה לבין ניצחון במלחמה. יש שם קשר ישיר, הוא מבין את זה, ואני חושבת שזה עוד שביל שנכון שנתייחס אליו רגע ונשאל איך הוא עושה את הדבר הזה. עוד פעם, בן גוריון יודע לגייס את האומה למעשים גדולים. זה קליטת עלייה. בסוף מדינת ישראל, בתחילת כהונתו של בן גוריון כראש ממשלה, בתחילת שנות ה-50, יש בה יותר אוכלוסייה שלא הייתה פה בימי היישוב, מאוכלוסייה שהייתה פה בימי היישוב. ויש התגייסות כללית, משטר צנע.
מלווה ברצון. מה זה מלווה ברצון? מס צבאי לכל דבר, כי צריך לחזק את הצבא. כולל תכשיטים. אבל זה גם כמה המצב הכלכלי הוא קשה. ובכל זאת אתה תיתן למען הביטחון. קודם כל זה חברה מגויסת, חברה יותר קטנה, יותר הומוגנית, קל לגייס אותה. אבל אני חושב שהדברים האלה לא נעלמו מהחברה הישראלית. הבן-גוריוניזם לא נעלם. תראי, נלי, עוברים פה עשרות אלפי אנשים כל שנה. למה נכנסים לפה עשרות אלפי אנשים? כדי לשאוב השראה. אתה לא שואב השראה למקום שהוא חלול, למקום שאין בו כלום. לא ספק. ואנחנו רואים פה מקצינים בכירים בצהל, ודרג ממפאים, ודרג ממאמים שמגיעים לפה לימי מנהיגות ודברים כאלה, דרך חברה אזרחית ומערכת חינוך שמגיעה לפה. מגיעים לפה כדי לשאוב השראה, כדי לשאוב משהו. ראינו את זה שבשביעי לאוקטובר ראינו את היכולת של החברה הישראלית להתגייס. עכשיו, זה לא דבר קטן. לא צריך לזלזל בזה. עכשיו, היא מחליפה את המקום של המדינה, גם חלק מהכאב הגדול, מהזעקה שיוצאת זה, אנחנו עושים את זה באהבה, אבל איפה המדינה? כי אתה רוצה שהמדינה תהיה שם. אתה רוצה לראות את זה ישראל. זה חלק מתפיסת הממלכתיות שלך. יש מדינה. נכון. יש כוח בשני פסים והמגן דוד הזה באמצע. יש כוח לדברים האלה, ובן גוריון מבין את זה מעולה. הוא יודע לגייס את העם למשימות לאומיות, הכי מורכבות והכי מסוכנות שיש. אבל... הוא עובד בזה. הוא עובד בזה. הוא עובד בזה. זה לא בא... כשהוא אומר, העם יעמוד, הוא לא סומך ידיו. הוא יודע שהוא צריך לעבוד בזה ולצפף שורות. נכון. אבל בן גוריון הוא גם אבי תפיסת המשמעת הלאומית. במשמעת לאומית לא משחקים. ומה שראינו בשבועות האחרונים, אם זה בפרשת שדה תימן, ואם אחרי זה אנחנו רואים את זה ביהודה ושומרון, בין פורענות לבין משמעת. אצל בן גוריון פורענות זה אנטיתזה לממלכתיות. הרבה פעמים כשאנחנו מדברים פה בבית, אנחנו מקפידים לומר, ממלכתיות זה לא לדבר בנימוס. לא, לא, לא. לא היה איש מנומס. זה מקור כוח אחד. ראה ערך על תלנה, אבל על מי מוטלת האחריות? קודם כל על המנהיגות. עליו? המנהיגות לא יכולה לקבל פורענות. זה אנטי בן גוריוניזם. לכן התפיסה בן גוריונית היא שמשמעת מחייבת את כולם גם כשזה לא נוח להם. וממלכתיות פוסלת פורענות. ותהיה לזה הצידוק אשר יהיה לו. קבלת מרות זה הדבר, זה המעבר הראשון שמבחינתו אנחנו צריכים לעשות כשאנחנו מתקבצים לפה מכל קצוות תבל ומבינים היום שהדבר הזה הוא שלנו, שיש כאן מנהיגות שבחרנו ושאנחנו מתיישרים אליה, בין אם אנחנו מסכימים לזה ובין אם אנחנו לא מסכימים לזה, מותר לנו, אנחנו מדינה דמוקרטית, מותר לנו למחות, מותר לנו ככה לאתגר, אבל בסופו של דבר אנחנו צריכים ליישר קו עם הריבון אחרי שהצבענו לו. צענו בלא מעט שפילים עד כה, נכון? אז איך נסכם? מה נגיד על מה, מה ניתן תשובה לכל מי שצובע על דלתותינו ואומר מה בן גוריון היה עושה? קודם כל שיבואו לפה. יש פה 22 אלף ספרים בספרייה המדהימה הזאת, ומהם אפשר ללמוד ולהחכים. ויש פה מדריכים נפלאים ואנשי צוות שיספרו על בן גוריון. אפשר לקחת השראה. אחד, לדעת שאי אפשר להגיד מה היה קורה אילו. שתיים, לזכור שיש עמודי תווך שאותם בן גוריון כן הותיר לנו. ללכת תמיד עם העצמה. לא לערער את יסודות הצבא. לחלוק על הצבא. לא לערער את היסודות שלו. ולדעת לגייס את האומה, עמודי תווך של בן גוריון. בנוסף, אני חושב שזה גם מתחבר לפודקאסט, אפשר ללכת בשבילים. ואני חושב שאפשר לספר לקהל שצופה בנו שיש פה שבילים נהדרים, ממש שבילים שאפשר ללכת בהם, ותרחיבי עליהם, שמהם אפשר לשאוב חלק מההשראה הזאת. באמת יש כאן שבילים אמיתיים, פיזיים, לא שבילים רעיוניים בן גוריונים, שבילים שיוצאים מהבית הזה, שאפשר לבוא וליהנות מהם. יש כאן את שביל הצפון הישן, הוא שביל חינמי, הוא פודקאסט מהלך שמספר פה על השכונה ועל מה היה פעם לפני 60, 70, 50 שנה. אפשר פשוט להוריד את זה בספוטיפיי ולהקשיב באמת, באמת, באמת.
לכל המשפחה, מאוד ממליצה. יש כאן שביל בעקבות תפיסת הממלכתיות של בן גוריון, שביל שמסתובב כאן סביב הבית ומפגיש את התיאוריה או את הרעיון הממלכתי עם סוגיות בפועל, כפי שהן עולות מתוך המרחב הקרוב לבית, אלטלנה, אני כל פעם צריכה להצביע למקום אחר, אלטלנה, רצח ארלוזרוב, בית הכנסת הקרוב, באמת שביל מאוד מאוד ייחודי. יש כאן הצגה, הצגה לכל המשפחה שמסיירת מגן העיר, מה שהיה פעם גן החיות, עד אלינו, ויש לנו אפילו שביל שמפתח מנהיגות באנשים. מרוץ מנהיגים, רצים ומשימות, מלא מלא דברים. פשוט צריך להיכנס לתוך אתר האינטרנט שלנו, לעקוב אחרינו בפייסבוק, כל התשובות נמצאות שם. אני רוצה להגיד לך עוד שני דברים. אחד, זה שאני בטוחה שאתה יודע, אני לא בטוחה שאתה זוכר. לקראת יום העצמאות האחרון, מאוד התלבטנו. הווייב הכללי ומלחמה ומה עושים, והאמת היא, התלבטנו לא הרבה זמן, מהר מאוד הייתה החלטה שאנחנו, אם הצליחו ב-49 לציין פה יום עצמאות, נצליח גם אנחנו. ואני לא יודעת אם אתה זוכר או לא, אבל נורא פחדנו מכמה אנשים יגיעו, האם יגיעו כמו שהגיעו פעם, מגיעים לפה, אתה יודע, נכון? אלפי אנשים מגיעים לפה ביום העצמאות. הגיעו לכאן יותר השנה, ואני חושבת שלא בכדי. אני חושבת שכל מה שאתה אומר כאן על השראה, על מנהיגות, על לבוא ולנשום כאן איזה ריח ערכי. אני חושבת שזה לא רק אני ואתה שמרגישים את זה כאן בספרייה. אני באמת חושבת שזה פעל שם כמו קסם, ובאמת היה יום עצמאות אחר. אני מאחלת לי, לך ולכולנו, שביום עצמאות הבא יהיו לנו המון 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 סיבות לשמוח, ושלא נהיה בתוך מלחמה. אז זה הדבר הראשון שרציתי להגיד לך. הדבר השני שרציתי להגיד לך, זה ש... הפודקאסט הזה הביא לי חשק. וואלה. ויש לי רצון מגניב. לעוד פודקאסט. יאללה. ואני חושבת על זה שנשארנו בשבילים המאוד גדולים ותיאורטיים. אבל בסוף הדבר הזה גם מתורגם לתפיסת ביטחון מאוד קונקרטית של בן גוריון, שיש לה מה לומר על מה שקורה עכשיו, ממלחמה קצרה דרך מלחמה בשטח אויב. נראה לי שאפשר לקחת את זה עוד קומה, אבל עזוב, זה כבר לפעם הבאה. לעכשיו דיברנו מספיק. הולך? הולך. יאללה, מעולה. תודה רבה שהאזנתם. נתראה בפרק הבא של פודקאסט הזקן. הפודקאסט של בית בן גוריון בתל אביב.